さんこんにちは、イラです。よろしくお願いします。אז פתיחת קופסה של טוקיו טריט, היא חזרה אליי אחרי הרבה זמן שלא הייתה אצלי. בואו נפתח אותה ונראה איזה חודשים. בואו נפתח. אז רגע, נראה לכם איזה אתר שלהם, וזה הסושיאל מדיה שלהם, הרשתות החברתיות, כי הם גם עושים הגרלות, אז תשימו לב, כדאי לרשם עליהם. אוקיי, בינתיים רואים משהו אחד, רגע נראה לכם בכיוון הזה. רואים משהו אחד, רק שקית צ'יפס ענקית, נכון? כן. ונפל חוברת הסברה על כל המוצרים שיש בפנים. בוא נראה לכם את העמוד, הנה אתם רואים כל המוצרים שיש בפנים. והקופסה הזאת היא באה בשלוש מידות, באה בשמאל, שזה השורה הראשונה, זה מה שתקבלו, ויש מידיום, שזה שני השורות, וזה הפרימיום, מה שאני קיבלתי, שמקבלים הכל, כולל ערכת ממתק, ולפעמים גם שתייה. פינקו אותנו בשתייה היום? לא, לא פינקו, אבל לפעמים מביאים שתייה יפנית. ומסברים על כל המוצרים יותר בבירור, או איך מכינים ערכת ממתק, אני רואה ספוילרס. ומי שנרשם לקופסה הזאת, אתם כבר אוטומטית נכנסים לתוך הגרלה שיכולים לזכות כל מיני דברים מגניבים שיש בתמונה, וכל חודש זה משתנה כמובן. נראה דרגון בול וואן פיס. יש סיכוי שתקבלו וואן פיס בנטו בוקס. לא, זה פנסל קייס, סליחה, אבל עדיין ערכות ממתק. הנה מסבירים לכם איך להכין אותה, אז יש פה הכל. אז תקראו את הספר, את הספרון המגזין הקטן הזה, על איך להכין דברים, מסבירים על הממתקים, וגם מסבירים על החגים. זה החג הקיץ של תנבטה, מסבירים על החג הזה. הדבר הראשון שיוצא, צ'יפס. אני מנחשת שצ'יפס בטעם חלב, בואו נראה. מילק פלייברד פוטטו צ'יפס. גבוה, אני הולכת להקים מזה. ומאחור עוד יש תמונה של גלידה וקינוחים וכל מיני דברים כאלה. אני קצת מצוננת, מישהו לא שם לב לכל. דווקא מי שעוקב אחרי בסנאפצ'אט יודע שאני מצוננת, חולה. איזה ריח לא נעים. לא טעים, יותר נכון. נראה קצת מין סוכר כזה, ציפוי סוכר. מה זה? לא, למה? אם כבר גבינה, זה טעים עם צ'יפס, אבל חלב? יחסה. מה זה? יש לי פה דרגון בול, חטיף של דרגון בול, והם מביאים לי קלאפ. אז נראה לי את הקלאפ הזה, בנאי מה כתוב על זה. אז מביאים לי קולקטבול קארד, נראה לי, אם אני לא טועה. מגניב, תרומת קיבלתי. מגניב, והכל ביפנית, אז אתם לא תבינו כלום. אז ילדים פה אוספים קלפים כאלה, ויש גם קלפים מיוחדים שמכניסים אותם בתוך מכונת ארקדיה כזאת. יש גם לבנות, יש כל מיני סגנונות, ואפשר כאילו לעלות דרגה, אני לא בטוחה מה הם עושים עם זה, אבל מגניב. מגניב, קיבלתי קלף. בוא נפתח חטיף של דרגון בול. איזה יופי, מה נפתח? רק הצצתי מאחורה מה יש שם. אני תמיד מסתפחת עם זה, הנה. אוקיי, זה דומה לבמבה בערך. חטיף אורוס נראה לי. חטיף, פריך, נהדר, גבינתי. מצוין. הבא, הבא, אני מציעה את זה, אני מציעה בקרק הזה. עוד חטיף שבא עוד עם קלף, אז בדיוק דיברתי על הבנות. נראה שזה קלף, אולי זה מדבקה. שנייה, לפני שאני אפתח. קוקו טאמה סנאק. אומרים שזה אנימציה מאוד פופולרית ביפן, אני רואה אותה לפעמים פה ושם. ומה מביאים לך? זה בטעם חלב ותות, שזה ביסקוויטים. מביאים לי עוד משהו בפנים, בוא נפתח את המתנה קודם. קיבלתי מדבקה! חמודה, איזה יופי! זה מה שקיבלתי מזה. אני הולכת לתלות את זה על הקיר המדבקות שלי. אני אוהבת מדבקות גדולות.
סוף סוף הצלחתי להוציא את זה, זה ממש הדביקו את זה טוב. תראו את הייצור, איזה יפה. כל הצבעים הבהירים האלה ממש יפים. ואני אפתח ככה, אני אפתח את זה ככה. לא, נמאס לי עם השקיות האלה, נמאס לי. ייי, איזה ריח של תותים, זה בטעם תותים וחלב וצירת לבבות כאלה חמודות. טעם של במבה מתוקה, רק פחות מתוק. מצוין. זה נראה כזה חמוד. תראו את כל הלבבות האלה. שיעשו במבה מתוקה כזאת בירה בצורת לבבות ליום האהבה. חמוד, אותו באב. Thomas and Friends Chocolate Pretzel Stick. אז זה כאילו כמו פולקי, אז אני לא הולכת לחדש לכם משהו חדש פה. פשוט בטעם שוקולד ויש תומאס. אני מנחת שיש מדבקה, אבל מדבקה לא עושה. יש מדבקה? עבדו עליי, אין מדבקה. עבדו עליי, אין מדבקה. אז בגן יש ספר שמסביר על כל הדמויות שיש בתומאס. אז ילדים אוהבים שאני מקריאה להם, סוג של אנציקלופדיה כזאת. יואו, אני מתחילה כבר להכיר את הדמויות, את פרסי וג'יימס ו... עוד כל מיני דמויות שאני שכחתי. קרנקי. אומייגאד. נהדר, פשוט פוקים ושוקולד. קצת ממס. אני אכניס את זה למקרר. אוקיי, קיבלנו את זה, שזה נראה כמו סוכריות של פעם כזה. אני זוכרת היו מסטיקים וכל מיני דברים כאלה, אבל ביפן זה נקרא Fortune Telling Chocolate Pills. אז עדשים שוקולד כאלה, כמו M&M's. ומשהו מאחד זה כאילו מגלה את העתיד. ומה שחשוב, אני מאוד ממליצה, לפני שאתם פותחים את הקופסאות שלכם ומתחילים לזלול, תדפדפו קצת בחוברת, כי מסברים איך להשתמש בסוכריות האלה ולגלות את העתיד. וגם הם מסברים שהם לא רק מסברים, ממליצים על אנימה, popular anime, דגשי קשי by קוטויאמה. קוטויאמה, דגשי קשי בי קוטויאמה. וזה ממש נחמד, שאומרים שזה אנימה שמסביר על ממתקים יפנים או משהו כזה, אני לא בטוחה, לא ראיתי את זה, אבל עכשיו זה מסקרן אותי, כל דבר שקשור לאוכל. אז מה עושים? פשוט מוציאים את הסוכריה, אני בוחרת נגיד בצהוב, אני אוהבת, הנה הצהוב הזה, אני אוהבת צבע צהוב, ואומרים שאמור להיות לצאת סמל. יצא לי, בואו נראה מה יצא לי. יצא לי משולש? כן, משולש. ופה מסבירים מה אומר כל סמל, כאילו. ה-X אומר לא טוב בכלל, המשולש אומר גם לא טוב, עיגול אומר טוב, ועיגול בתוך עיגול אומר מצוין. אז כבר תרגמו לכם את כל המילים. אז כאילו מעל החבילה, מעל סוכריה, רשום מילה ביפנית, ותרגמו לכם את כל המילים. אז קיבלתי מספר אסובי, אסובי זה מספר 7, friends. אז החברות שלי לא כזה טובה. אז בואו נלך למספר אחר. אני אבחר בסוכריה אחרת. כתוב לי פה קנקו, שזה בריאות. בואו נראה מה יגידו לי הבריאות שלי, כי אני היום לא מרגישה טוב. מי שעוקב בסנאפצ'אט יודע. זה קיבלתי עיגול! אני עברי, ייי! זה ממש נחמד. עשו מין הגרלה כזאת נחמדה. בטח כל ההוראות פה ביפנית מסבירים על זה. זה ממש נחמד. זה נראה לי כמו סוכריות שמוכרים בחנות של שקל. הלוואי שהיו עושים הגרלה כזאת, כי זה יכול להיות ממש חמוד. מגניב, מגניב, מגניב. וטעים בו זמנית, סוכריות עדשים כזאת עם שוקולד. אוקיי, הבא, קיבלתי סוכריית יוקאי ווצ'י, קצת נשברה ונמסה, אבל ככה זה הסוכריות האלה. זה שוקולד על מקל עם צוף של יוקאי ווצ'י, של ג'יבוניה. זה סדרת, מי שלא יודע, סדרת אנימה די חדשה, נראה לי יצא ב-2013, והיא כל כך חזקה פה, אתה לא תאמין כמה ילדים מתים על זה, מתים, זה כאילו הפוקימון החדש. מי שהוא צעיר ורוצה משהו ש... סדרה שדומה לפוקימון או משהו, היא לא בדיוק דומה, אבל יש המון דמויות ויש המון זה כאילו ילד אוסף רוחות רפאים.
והחתול הזה רוח רפאים שנדרס ב... ב... בכביש. ובעיקרון ראיתי כמה פרקים וחשבתי שזה ממש סדרה חמודה, ואני בטוחה שתהנו מזה. זה קצת נמאס, תראו אותו מעוות. והוא חתול, אני אוהבת חתולים. השוקולד לגמרי רגיל, שוקולד חלב, יש כנראה גם שוקולד תות מצוין. אני יודעת שהם מגיעים בכל מיני עיצובים, יש מריו ויש זלדה ויש אנפלמן, עשו גם יקוויג'ים, נורא נורא טעים, שוקולדי. אוקיי, הדבר הבא, הביאו לנו סוכריות עם דמות ממש פופולרית ביפן בקרב ילדים מתחת לגיל 4 ומטה, לגיל 3, 2, ממש קטנטנים. אומרים שהם רואים את הדמות הזאת והם לא יכולים, זהו, הם חורים לסדרה. כאילו, אחלה סדרה, ראיתי אותה כמה פעמים כשחיכיתי לרופא, אז יש טלוויזיה. והיא עושה אתם תוכנית חינוכית חמודה עם דמות אנפלמן שהוא אמור להיות איש לחם, ויש עוד כל מיני דמויות של כל מיני לחמניות אחרות שיש ביפן. והיא ממש חמודה, בוא נראה מסבירים להם. רואה פה תמונה של פיץ' שזה הפרסק, וגם אני רואה תפוז ותפוח וענבים. אנפלמן רמונה קנדי, סוכריות בטעם רמונה שזה משקה סודה. ויש לי פה את זה, את הפרצוף שלו, שאפשר אחרי זה אולי לשחק עם זה עם פלסטלינה, לעשות כאילו חותמות כזה. בואו נראה, יש פה פתח והם מסובבים, אפשר להוציא את הסוכריה. אז יצא לי, יצא בטעמים שונים. אז זה סוכריית סודה, זה מה שמתכוונים. רמונה זה משקה סודה, אז זה סוכריית סודה. הבנתי, נראה כמו תראו את הפמפומן הזה. אוקיי, לקחתי את זה. סוכריות סודה אבל ממש רכות, ממש טעימות. יש דמות הזאת, יש מלא דמויות באמפמן. רון אוהב דמות אחת כי יש לו קול מטל, זה מה שהוא אומר. אני לא יודעת איך קוראים לזה. הסוכריות סודה בתוך פחית, לא פחית, מין טיוב כזאתי, ואחרי זה אפשר לשחק עם זה, אני יודעת, בתוך עם פלסטלינה או משהו. אז אם יש לכם אחים קטנטנים, יש לכם ילדים, או יש לכם אחיינים, אז תנסו לחפש את הסדרה בשם אנפלמן. אפילו אם זה יהיה באנגלית או יפנית, זה דווקא יהיה טוב בשבילם קצת לנסות שפה אחרת. ותגיבו לי מה הם חשבו על זה. אנפלמן, ייי. הבא, קיבלתי אביסן, חטיף בטעם שרימפס. אז החטיף הזה אפשר גם להשיג בארץ, נראה לי, בחנויות אסיאתיות. יש איזה ריח, אני אישית לא ממש אוהבת את זה. הם קצת יבשים לטעמי. אבל מי שאוהב זה נהדר. הבא, קיבלתי פוקי תפוז, ימי, אף פעם לא טעמתי פוקי חדש. אני אוהבת את הפתיחות לקופסאות האלה בשבילכם, כי אני מראה כל מיני סוגים של חטיפים שיש פה. ואני בדרך כלל משתדלת לחסוך כסף ולא לבזבז על הרבה, רק אם אני רואה חטיף שאני אומרת, לא, חייבים, חייבים סרטון. תראו את הפוקי הזה. טעם של פנטה, בלי גזים. יא, לגמרי. הבא, וואו, כמה פעמים קיבלתי את הסוכריה הזאת, אז קיבלתי סוכריות גומי בטעם קלפיס. וואו, טוב, נו, אני איתם. אולי הגורל דורש שאני איתם את זה, אני יודעת. אתם רוצים באמת שאני איתם את זה? תגיעו לי. בוא נראה מה זה. זה מצפה בסוכר, אני לא אוהב סוכריות גומי מצפות בסוכר. לא. נראה טעים. מתוק מדי. יא! מי זוכר את הסרטון שעשיתי פעם? סוכריות של פוקימון. אז זה סוכריות גומי רגילות בצורת עיגול. אז אם אתה מערבב צבעים, יוצא לך טעם חדש. תראו איזה יופי. אז מי שלא ראה, שיראה את הסרטון הזה. סרטון ממש ישן, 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 שישן שלי. יהיה נחמד אם תראו את זה שוב פעם.
הביאו לי סנדר שוקולד. וואה, זה שוקולד ממש טעים. אז העוגיה בפנים היא של אוריו כזאת, ויש ביסקוויט, זה החלק הלבן הזה, מצופה בשוקולד חלב, וזה נורא נורא טעים. קצת המס, הייתי צריכה להכניס את זה למקרר. נהדר, וואו, זה טעים כל כך. אני הולכת לסיים את זה אחרי זה. מעולה. קיבלתי שני ערכות ממתק, אחד שאתם מכירים כבר, שעשיתי סרטון מזמן, אבל נורא פופולרי. גם עשיתי סרטון של הערכה החדשה של זה, שזה מכונת כביסה, שזה היה מגניב. אז קוראים לזה, ואני אגיד לכם איך קוראים לזה, מוקו מוקו מוקולט טולה די-אווי קנדי 3, וואו, ספיישל אייטם, זה מה שאומרים לי. ויש לי די-אווי קטן של מוצ'י, אפשר להכין מוצ'י קטן וחמוד וטעים. יאי, שני ערכות. יש לי פה שני פריטים. יש לי עוד פעם תומאס, סוכריית טופי. איפה זה? כן, צ'ווינג קנדי של תומאס. נורא אוהבים פה תומאס, הבנים היפנים נורא אוהבים רכבות פה וכלי רכב. אז הוצאתי אחד, קיבלתי את הדמות הזאת, אני לא יודעת איך קוראים לה. אני יודעת שיש שם המון דמויות, יפנים אוהבים המון דמויות, כמו הקנג'י שלהם. זה לא מסטיק, זה טופי. וואו, טעים. כן הביאו לי משקם, אבל יש לי הרגשה שצריך להכניס את זה לפריזר ככה. אז כתוב פה ממש שזה אומר אפרסק. אני רק אראה לכם איך זה נראה, ואני אקרא קצת על זה אם אני חייבת להכניס את זה. הנה, ככה זה נראה. אז נראה לי זה ג'לי, כל זה ג'לי, אז מקפיאים ג'לי, ממש אוהבים את זה, ופותחים את זה ושותים ככה, בצורת בקבוק חמוד כזה, רק בקבוק קולה. אבל לא נראה לי, בוא נראה אם כתוב אם צריך להכניס או לא. לא כתוב שחובה, אבל כתוב כן, זה אפשרי בשביל אם אתם רוצים שזה יהיה קפוא יותר, אבל אפשר גם לשתות את זה ככה. אני מפחדת לנסות. לנסות? לא לנסות? מה אתם חושבים? צריכה מספריים גם ככה. טוב, אני לא אנסה, אני לא רוצה להסתבך, אני בטח אשפוך על זה. אני אשים את זה בפריזר, בסנאפצ'אט תעקבו אחריי, או באינסטגרם, אני בטח אני אראה לכם איך זה נראה אחרי שזה בפריזר. וזהו חבר'ה, סיימתי את כל הקופסה, היה קופסה ענקית, מפוצצת בהמון דברים מגניבים, סוכריות שאפשר לגלות העתיד, חטיפי של אנימה, כמו דרגון בול, ממליצים על דברים מגניבים, זה אחלה קופסה באמת. כדאי לכם לעקוב אחריהם, כי אתם אולי תמצאו עוד כל מיני הגרלות גם ברשתות החברתיות שלהם, וגם אם אתם כבר נרשמים לחברה הזאת, הם אוטומטית מכניסים אותך להגרלה, אז כל חודש יש סיכוי שתזכה אולי במשהו, אולי. אני לא זכיתי בכלום, אבל לא נורא. אוקיי חבר'ה, תודה רבה שצפיתם, מקווה שנהניתם, אם נהנית תנו בלייק, שתפו וירשמו לערוץ לעוד סרטוני פתיחת קופסה של חברות יפניות או מדינות אחרות, זהו. אז פתיחת קופסה של טוקיו טריט, דווקא חשבתי שהם הפסיקו לשלוח לי משום מה, אבל לא, הם שלחו לי עוד קופסה, והפעם היא מאוד מאוד כבדה. תראו את המשקל הזה, תראו את זה. אוף, אז בואו נפתח. מגיע, שכחתי, מגזין קטן כזה, פלייר, עם כל האינפורמציה בפנים, קצת תרבות יפנית, ומסבירים על כל החטיפים.